לחיות, לגדול בידיים טובות. שלום, היום קמתי קצת מקוררת. אני אבקש מרענן שיכין לי כוס תה כדי שאני ארגיש יותר טוב. או אולי אני אבקש ממנו שיביא לי נרקיס להריח, זה תמיד גורם לי הרגשה טובה יותר. אבל עד שהוא יגיע, אני אקרא לכם את הסיפור על הנסיכה מארמון שבעת המגדלים, שחלתה מאוד וקיבלה חום גבוה. אבא שלה, המלך, הביא לה לא תה ולא נרקיס כדי לעזור לה להחלים. הוא הביא לה את הירח. הנסיכה שרצתה את הירח מאת ג'יימס טרבר, איבדה אסי ויינשטיין ואירה טובית אוריאל. בעיר החוק, בלב הים, בארמון בעל שבעה מגדלים, חיו מלך, מלכה וביתם הנסיכה לאונורה. יום אחד חלתה הנסיכה, חומה עלה ועיניה קדחו, שכבה לאונורה במיטת אפיריון מוזהבת, והמלך הדואג אמר לה בשקט, הגידי לי לאונורה שלי חמודה, מה לעשות? מה לעשות שתהיי לי בריאה? אולי אקרא לרופא ואולי למשרתת, לאונורה שלי, עד חצי המלכות, רק בקשי ילדתי. תן לי את הירח, אבא, אני רוצה את הירח. את הירח, ביתי? את הירח אתן לך. חשב המלך, הבטחתי לו, התבלבלתי, איך עשיתי דבר כזה? איך אשיג את הירח? מיד צלצל המלך, שלושה צלצולים קצרים ואחד ארוך, והזעיק את שר החצר. השר בא במרוצה, בידו צרור מפתחות ענק, ובתנו השמנה מתנדנדת. עזוב הכל, שר החצר, והווה לי את הירח, עכשיו ומיד. לאונורה ביתי כל כך חולה, אך אם תיתן לה את הירח, היא תבריא ותקום מן המיטה. אדוני המלך ירום הודך, אני כמו תמיד עומד לשירותך. במשך שנים הבאתי לך תבשים ושנהבים מקצות הארץ. אבל את הירח, אדוני המלך, איך אביא את הירח? הרי הוא תלוי בראשו של סולם. אי שם, בשמיים, במרחק 1,000 צעדים ואולי 2,000. ונגיד שאתפס בסולם ואגיע אליו. הרי הוא גדול מהארמון ושבעת המגדלים. הרי הוא רחוק מכל האיים. כעס המלך על שר החצר, מיד צלצל שני צלצולים קצרים ואחד ארוך, וציווה על הקוסם להתייצב לפניו. הקוסם בא במרוצה, בידו מטה הקסמים הנורא, וחובעו רקום בחוטי זהב, מתנדנד על ראשו. עזוב הכל, קוסם אדיר, קסום לי קסם רב כוח, והווה לי את הירח, עכשיו ומיד. לאונורה ביתי כל כך חולה, אך אם תיתן לה את הירח, היא תבריא ותקום מן המיטה. אדוני המלך, ירום עודך, אני כמו תמיד עומד לרשותך. במשך שנים הבאתי לך סנדלים לקפיצת הדרך ומים זקים שהופכים זקן לצעיר. אבל את הירח, אדוני המלך, איך אביא את הירח? הרי הוא תלוי בקצה המטה של מלך קוסמי הקוסמים, אי שם בקצה העננים. ונגיד שאתפס על הקשת בענן, ונגיד שיגיע אליו, והגע בשולם, הרי הוא ענק, זועם ונורא, עשוי כולו מגבינה ירוקה. ובמה הפתה אותו שירד משמיים ויבוא לארמון? הרי הוא גדול מן האיש שלנו יותר מכפליים. ואם יבוא חלילה וחס, יביא איתו שערות וגשם ומבול ממש. כעס המלך וזעם על הקוסם. מיד צלצל צלצול אחד קצר ואחד ארוך, וציווה על שר האוצר להתייצב לפניו. שר האוצר בא במרוצה, בידו רשימה של 2,000 מספרים, ועפרונו מתנדנד תלוי על צווארו. עזוב הכל, שר האוצר, ולך וקנה לי את הירח, עכשיו
ומיד. לאונור הביתי כל כך עולה, אך אם תקנה לה את הירח, היא תבריא ותקום מן המיטה. אדוני המלך, ירום עודך, אני כמו תמיד עומד לשירותך, במשך השנים חישבתי לך כמה גרגרי אורס צומחים בשדה, וכמה אכברים מתהוללים באסם, וחיברתי וחיסרתי אותם במהירות הבזק, אבל את הירח, אדוני המלך, איך אקנה את הירח? הרי הוא תלוי בקצה הים, רוכב על גלים שאין כמותם, ונגיד שאסחה ואתפוס בקצה קצהו, הרי הוא גדול מן האופק, פי 77, עשוי כולו מאש צהובה, ואם אביא אותו קשור בחבל, הוא ישרוף את האי ויגרום לנו סבל. כעס המלך זעם ונואש, מיד צלצל המלך צלצול אחד קצר, וציווה על הליצן להתייצב לפניו. הליצן בא במרוצה, מתגלגל באוויר ונוחת על ראשו, בידו נבל קטנטון, ופעמונים מתנדנדים על קצה כובעו המחודד. עזוב שטויות ליצן הליצנים, נגן לי מעט ותן לי לנוח, אני עצוב ומיואש, אין לי מצב רוח. לאונור הביתי כל כך חולה, לא אוכלת ולא שותה, את הירח היא רוצה, רק את הירח. אבל שר החצר וגם הקוסם ואפילו שר האוצר לא הועילו. הוא רחוק, הוא כבד, הוא עשוי מגבינה ירוקה, הוא מאש, אינני מבין דבר וחצי, ואינני יודע מה לעשות. נגן לי משהו עצוב מאוד. אדוני המלך ירום אותך, אני כמו תמיד, עומד לשירותך. אם שר החצר אומר ככה, ורב הקוסמים אחרת, ואם שר האוצר אומר דברים שונים לגמרי, אולי נשאל את לאונורה הקטנה, נשמע מה בפיה של הנסיכה החולה. כעס המלך לרגע, אך מיד התחרט וחשב לעצמו, אולי עכשיו, אולי הפעם, נשמע סוף סוף דברים של טעם. הלך הליצן אל חדר הנסיכה, מתגלגל באוויר ונוחת על ראשו, והנסיכה חיוורת ועיניה קודחות, שאלה, ליצן מצחיקן, הבאת את הירח? עוד לא, נסיכה, אבל אם תגידי לי מה גודלו, מיד אלך ואביא לך אותו. זה קל ופשוט, אמרה הנסיכה, גודלו כמו הציפורן שעל האגודל, הנה, הנה כך, כשאני מרימה את אצבעי למולו, אצבעי מסתירה את כל כולו. והכן הוא תלוי, האם בקצה האופק או בקצה ענן, ואולי הוא תלוי במרומי הסולם, ליצן מצחיקה. זה קל ופשוט, הרי הוא תלוי על צמרת הברוש, הנה כך. כאשר אני מציצה בחלון, הוא תלוי מולי מאחורי הווילון. כמה טוב נסיכה שהכל את יודעת. מיד את הפס אל צמרת הברוש ואקטוף את הירח. אך הגידי לי, ממה הוא עשוי הירח? ליצן מצחיקן. אלו מין שאלות. הוא עשוי מזהב. כל ילד יודע. הרי אם תציץ אל צמרת הברוש, תראה בעצמך שהוא לגמרי צהוב. שהוא צהוב ועגול ונוצץ וקרח. אתה לא מכיר את הירח. הלך הליצן אל צורף המלך והזמין ירח זהב. קטנטון ועגול ונוצץ. וזורח, תלוי על שרשרת דקיקה מזהב. אחר כך רץ אל המלך, מתגלגל באוויר, ונוחת על ראשו. המלך חייך וענד את השרשרת על צוואר ביתו. הנסיכה לטפה את הירח ואת השרשרת, וקמה מן המיטה, שמחה ובריאה, ומאושרת. באותו הלילה נדדה שנתו של המלך.
מה יקרה, חשב לעצמו, כאשר יעלה הירח מחר? הרי לאונורה הקטנה תחלה שוב במחלה אנושה. אם תראה את הירח בשמיים, בעוד היא בטוחה שהירח האמיתי תלוי על צווארה, מיד קרא המלך לשר החצר ושאל, מה נעשה ומה יהיה? נחבוש לעיני הנסיכה משקפיים שחורים, וכאשר תביט לשמיים היא לא תראה דבר. זה היום ונורא. לא מתקבל. הרי לאונורה תשוב ותהיה חולה. שוב לא תצא מן המיטה, קרא המלך לקוסם הגדול ושאל, מה יהיה ומה נעשה? אקסום לה קסם שחור ואפל, ואתלה מסביב לארמון וילון שחור שיסתיר את הירח. לא, זה נורא והיום ולא מתקבל. הרי לאונורה שוב תהיה חולה, ושוב לא תצא מן המיטה. קרא המלך לשר האוצר ושאל, מה נעשה? מה יהיה? אחשב כמה אור יש בירח, ואתלה בגן הארמון פנסים, ואפוצץ זיקוקים שיאפילו על אור הירח. לא, זה נורא והיום ולא מתקבל. מרוב אור ורעש, לאונורה לא תוכל לישון ושוב תהיה חולה. קרא המלך לליצן החצר ואמר, ליצן הליצנים, תן לי עצה. שר החצר הציע משקפיים שחורים, הקוסם חשב על וילונות, ושר האוצר הציע לפוצץ זיקוקים. תגיד לי אתה, מה יהיה, מה נעשה? אם שר החצר אומר ככה ורב קוסמים אחרת, ואם שר האוצר אומר דברים שונים לגמרי, אולי נשאל את לאונורה הקטנה. נשמע מה בפיה של הנסיכה. אגידי לי, נסיכה רבת חן, מה יקרה מחר כשירד הלילה? הרי הירח תלוי על צווארך. האם ואולי ולמה ואיך? ליצן מצחיקה, נראה זה קל ופשוט. אם שן נושרת, מיד צומחת שן אחרת. אם אכתוף פרח דובדבן, מיד צומח פרח אחר בגן. ואם נתת לי את הירח, מיד ירח אחר זורח. אמרה הנסיכה ועצמה עיניים. והליצן והמלך חייכו זה אל זה ויצאו מחדרה. עייפים, אך מרוצים. כי הנסיכה לאונורה היא ילדה חכמה. מצאה בעצמה את כל התשובות לכל השאלות הקשות. איזה נסיכה חכמה היא לאונורה? נכון? טוב, שמרו על עצמכם ותהיו בריאים.